של ארץ נהדרת. אתה נמצא פרופסור אולידר, שלום לך. ערב טוב, גם לך קובי מחט? יש לך התבלבלות קטנה, אני לא קובי מחט. כמו שאתה תמיד אומר. אוקיי, נמצא איתנו מאזין על הקו, שלום לך. שלום, אני אב לילד בן 6, הוא רוצה לחפש את כמו לכל החברים שלו, אבל אנחנו לא יכולים לממן את זה מבחינה כלכלית. חשוב לזכור, הילד הוא כמו מבוגר קטן, אבל בכל זאת ילד, אתה צריך לדבר איתו בגובה העיניים, אבל באנגלית, שהוא לא יבין כלום. שמחתי לסייע. נמצאת איתנו עוד מאזינה לקו, שלום לך. שלום, אני תמנה, אם לארבעה ילדים טנטנים ומקסימונים. שלום לך, סחבה. כן, רציתי להתייעץ איתך לגבי הגדול שלי. כבר שבוע הוא לא רוצה ללכת לגן, לא ללבוש בגדים. הוא אומר, אמא, אני ספיידרמן, וכל מה שתעשי לא ישנה את זה. כמו שאני תמיד אומר, את לא צריכה ללכת עם הילד ראש בראש. אם הוא אומר לך, אמא, אני ספיידרמן, פשוט תתחיל אותו ותתרקי אותו מהחלון. פרופסור אולידר, אין דרך פחות קיצונית לעשות את זה? אלו, אבל רגע, פרופסור, הוא התרסק! אז הוא לא ספיידרמן, אם הוא ספיידרמן, הוא יעשה קוראים, שולח קוראים לבניין ממול, ומטפס על הבניין ממול, ומתקצץ את אמה סטון! שמחתי לסייע. ילדים, ילדים! מישהו ראה את דרייפוס הרשע? אני לא רוצה את אותו, אה? ברגע זה הצטרפה אמו השחקנית והשחקנית, גילאל מגור, שלום לך. שלום לך, אייל! באתי לפה בכדי לשאול את הפרופסור שאלה חשובה ביותר. בבקשה. פרופסור אולידר, מה לעשות אם הילד יושב בתיאטרון ומשחק בפלאפון שלו? יש לזה תשובה ממש ממש פשוטה. מה התשובה? לעשות הצגות מעניינות. רומז שתיאטרון מיושן, אה? אז בוא לראות את המחזה הוובי המתורגם וידועיה של מדרכה עם השחקנים האהובים סורג הפנצצור, קלמן טונוב וכך איך אפשר לשכוח את מרי לו ודבור ברש הסוחף. מרי לו? אמרתי מרי לו? התכוונתי להדסה שטרוזמן, אבל אכן תבואו לתיאטרון. תשמרי לי שני כרטיסים בצד. כמו כן, עוד כותרות. עכשיו בוא נעבור למשהו חשוב באמת. האיום האיראני קרב הבא, ואנשים מתמודדים עם זה, אולי טוב, אולי פחות. יש לנו אזרח מודאג מהבית, ערב טוב לך. אימאלה! בסדר. כן, עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. איך אתה עומד להתמודד עם הטילים הקרבים? אני לא בטוח שאני אשרוד, אני לא בנוי לדברים האלה. תודה שצפיתם, שכולנו נהיה בריאים, ואל תשכחו, יש לנו ארץ נהדרת.